חיילים יקרים, אנחנו נמצאים בפרשת חיי שרה. הפרשה פותחת בפטירתה של שרה אימנו. יש את נעוריו של אברהם אבינו שמחפש מקום לקבור אותה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם את כל הארץ, את כל ארץ ישראל. מנחל מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. ועכשיו קבר הוא לא מוצא לקבור את שרה. אברהם היה יכול להתלונן כלפי הקדוש ברוך הוא, הבטחת לי, תקיים, תעשה לי. אבל לא. אברהם אבינו לוקח יוזמה. משקיע הרבה כספים, והוא דואג לדורות עולם. אברהם אבינו רוכש קבר בסכום אסטרונומי. אבל זה אסטרונומי אם אנחנו מסתכלים על הקבר של שרה. אבל אם אנחנו מסתכלים לדורות של 4,000 שנה, זה כלום ושום דבר. אנחנו נמצאים בתקופה היסטורית. אנחנו התגייסנו לא למעננו, לא למען השנה הקרובה. יש פה מערכה על קיומה של המדינה, שזה השלכה לדורות. ובהתבוננות הזאת אנחנו נצליח להתגבר על השחיקה, על הקושי, על המרחק, על הזמן הארוך שאנחנו נמצאים בבית. כי בסוף זה נכנס לפרספקטיבה של דורות. וזה הזכות שלנו להיות חלק מההיסטוריה הזאת, לקחת חלק פעיל במשימה למען עם ישראל. עלו והצליחו, בשורות טובות עד לניצחון.